לה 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 לה. לא, הם צריכים לעשות הם לשיר הפעם. הקי פודקאסט. אל תתנו לו לגנוב לכם את הקי הקטע. פוד. אנטון, אתה חדש, פעם אנחנו עושים קטע כזה שאני שר את אני הפתיח עדיין מדבר, הראשון, אף אחד לא מיכאל שר את ישתיק הפתיח אותי. השני, קדימה, שיר בפתיח השלישי, השיר פתיח. ראפ, לא, מילים. מה, למה? אני עשיתי הנה כן, הקי אבל אתה טוב בזה, פודקאסט, זה כולם נהנים. אנחנו כולם על הפנים. אני רוצה... אוקיי, אתה אחרי לפתיח, תעשה את הפתיח הזה גם דאבסטפ, הקי פודקאסט, כולם נהנים. מושלם. זהו, אנחנו נשים קאסט חדש היום. נשים קאסט כאילו חצי חדש. 50% חדש. יש פה את אנטון כן, ידוע היי. כאנטון. או אקספלנטן. מה אנחנו נפנה That's לך me. בשתי דקות האחרונות, את יכולה בינתיים להסתובב. אז אנטון פה. כן. היי אנטון. היי. מה אתה עושה בימים האלה? לא הרבה. חוץ מלהתפטר ולברוח בצרחות מהמרתף של הצבא שלי. כי זה בדיוק מה שזה נשמע. בעיקר אני פשוט יושב בבית, ישן, משחק ליג, חיים שלך דבש. ויוצא החוצה. זהו. ירדתי ליגה, אז קיבלתי דימות. איזה באסה לגולד 5? יש לי 14 הפסדים לגולד רצופים. 5. וואו. 14 הפסדים Really? רצופים. איזה באסה? וגם נורמלים ורינג. 14 הפסדים רצופים. 14. לי הפעם, אני חושב שהרצף הצליח הגדול שלי זה 18. וואו. כשניסיתי ללמוד גיבור חדש, למה אני לא מצליח? למה אני לא מצליח? אני אהרוג את כולכם! מה, היה לי אז הוא קצת נהיה ליג, גיבור לא? אהוב עליי, סטורם כן, ספיריט. הייתי ממש גרועה בזה. בלולס? ממש... כן, כן, משחק גרוע. אני אמור ללמד אותך כן, את זה. משחק די גרוע. להתחיל ריבים, להתחיל ריבים, וואו, להתחיל וואו, ריבים. וואו, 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 וואו. לא! משחק שאני לא אשבור פה שולחנות. כן, את גרוע. כן. best טיעון ever. זיין, אתה מעריץ את דוטה גרוע. 2. arguing מיכאל. אתה אוהב סיקוול. טכנית זה סיקוול. תכלס כן, זה די סיקוול. אז סיקוולים זה מכובד. מה המס אפקט הכי זה טוב? מה ש... 2. בום. דפנטלי 2. אז הסיקוול הוא... לא שיחקתי שום מס אפקט. אז אתה תלוי זה. גרוע! כן, אתה גרוע. אתה גרוע פה! וואו, הפודקאסט די, הזה כולם שונאים את גיימינג מיכאל. סנטר, אני אוהב את זה. מס אפקט לא מעניין. מה? די, כולם ספק. עושים מזה. וואו. סימן שלא שיחקת בזה הרבה. לא, כי כולם עושים מזה כזה עניין, וואו, בחירות וזה. כי זה משחק אני ענק. יכול לזיין את מי שאני רוצה. כן, את מירנדה. כן, ציינתי בדיוק. אף אחד כי זה מביך מדי. דוד מירנדה, אני לא תחת מתכוון שלו. לראות. זה לא מביך. אתה יודע שקוראים לה ככה בגלל אחד הירחים של איזשהו כוכב ששכחתי את העובדה? מה? באמת? אני משחק כאילו, בזה, כאילו, ואני בום. משחק בזה, ואני משחק בזה. בבוט. שום דבר לא קורה. בטח שכן. בטח שכן. שניים. ואחד. שלוש קצת מאחד. אני שיחקתי רק בראשון. 3 אבל הוא היה ממש אני לא טוב. שחקת אף אחד מהם. שמע, אמרת? שמע. 10 דקות מהראשון. 3 היה טוב, אבל הסוף לא, היה לא, נורא. לא, ראצ'ט וקלאנק היה טוב. כן, ממש היה טוב. 3 היה טוב. מס אפקט היה ממוצע. לא, מה? לא. אתה לא יכול להצמיד את מאסטקט למשחק הכי טוב אי פעם ולהגיד, הוא היה בסדר. הבעיה של ראצ'ט וקלאנק, יש להם משחק טוב אין להם אחד בעיה. ו6 בפרנצ'ייז. כולם גרועים חוץ מאפגריד. אחד ושתיים לא טובים? בגלל היתר היה בסדר. מה עם הנקסוס? יש לי אותו לסוני, אבל אין לי סוני. לא נגעתי, אחי. מה זאת אומרת איך הסוני? זה חבר הביא לי כאילו... היה לי את כן, לא הסוני של לקחת את שר, הסוני של חברים שלנו בלי הפסקה כל הזמן. כי לא היה לי סוני ורציתי לשחק בסוני. פשוט לקחת לאנשים את הסוני. כן. אז קיצר, כשהיה לי את הסוני של שר, חבר נתן לי את הרצ'ט וקלנק נקסוס. יש בעיה הפוכה, יש לי סוני ואין לי משחקים. וגם שיחקת לנו על השמירה של ביונד. סורי. כן, ביונד זה משחק של... כן, ביונד זה משחק ביונד טוב. זה משחק אוי, של סרט. הפרצוף של הדיסריספקט. I hate you. ביונד זה לא משחק ממש ממש קצר. לא. לא. הוא די קצר. או 8 שעות. משהו כזה, כן. כאילו 8 שעות. שני Call of Duty. ישיבה אחת. כן. לא ישיבה אחת. לא, לשמע חשוב. תלוי לא כמה. ישיבה אחת. אני ושר ואורי זה היה 4 אפשר לעשות זה בישיבה אחת, אבל מי יעשה את זה? אני ושר ישבנו איזה 3 סיימתם? פעמים ואפילו לא סיימנו, בדיוק. עדיין. כי הבחר הזה לקח לו את הסוני ופשוט שיחק לנו בשמירה והיינו צריכים להתחיל הכל מההתחלה. זה לא נראה לך מוזר שזה לא מתחיל מההתחלה? כן, בדיוק, מה אתה דפק? לא, זה לא התחיל לנו, זה כמו התחיל לנו סרט, מההתחלה. פרקים. זה לא כל התחיל קטע. מההתחלה. שלבים שונים בחיים של הילדה אז- נראה לי. זה היה מוזר. אני לא יודעת. פשוט אני תמיד משחק על היוזר הראשון שעולה לי, אז פשוט טק נכון, ושם שחקתי. עצלנות. למה לא? אתם לא יודעים מה זה עצלנות. אני הלכתי לגיא עכשיו בשביל להביא את הכבל שהיה חסר לנו. ורץ. זאתי עצלנות אמיתית. הבן אדם הזה, אמרתי לו, אמרתי לו, תפתח לי דלת. אני לא גיא פודקאסט דרך אגב. גיא שאמור לשבת איפה כן. שאנטי יושב. אבל- זין עליך אם אתה שומע את זה. כן. סליחה, גיא. עצלן מסריח. היי גיא. בקיצור, גיא תמות. התקשרתי אליו, תפתח לי לדלת, קשרתי את הכבל אצלו. תפתח דלת, והוא אומר לי, אני לא יכול, אני במקלחת. אחרי 5 דקות של שכר, הוא אומר, אני לא יכול, אני בשירותים. טעות קריטית.
הוא הלך למקלחת ואז לשירותים. לא! האידיוט הזה! פשוט עמד בספייס בין המקלחת לשירותים, ערום כנראה, ואמר לי, אני לא יכול לרדת עכשיו, אני בשירותים. תגיד לי 10 שניות, תפתח לי הדלת. אני לא יכול, אני אצטרך לנגב. אז תנגב. ואז קיבלתי את הגיא הכי גיא שהיה לי כבר הרבה זמן. אני לא יכול לנגב, זה אומר כאילו להושיט יד ולקחת פרוסה ואז לקפל אותה בנייר ואז לזה ואז לשים מכנסיים, זה מלא עבודה, אתה לא מבין. אני שונא שהוא עושה את זה, גיא כל כך ישראלי. כדי שלא תבוא אליו, הוא יגיד לך, וואו אחי, אני לא יכול, אני צריך ללכת לספר. זה כזה, אתה הולך עכשיו לספר? לא, אני הולך עוד 4 שעות. לא יודע, אני צריך להתקלח לפני, ואז אני צריך להתלבש. לשים נעליים. לבחור נעליים. שלשים נעליים זה מלא עבודה. צריך לבחור נעליים, לשים גרב אחת, לשים גרב שנייה. להתכופף לנעליים. לחשוב על נעליים. כמה זמן לא שמתי נעליים סגורות, איך אתם קושרים את הנעליים שלכם? אתם מתיישבים איפשהו? אני לא קושר נעליים. או שאתם עושים את זה בעמידה? אין יש לי כפכפים. ואני מתיישב איפשהו. כן, גם אני מתיישב איפשהו. אני סובלת מנעליים. למה? כי נעליים סגורות זה מגעיל. כן, והקטע שכל הנעליים כשיש שסגורות. גשם הן רטובות מדי, כשחם הן חמות מדי, די. די, בוא נפסיק את התופעה הזאת. בוא נפסיק את נעליים. בואו נכחיד נעליים. כולם לעבור כפכפים? הבית ספר לא מרשה כפכפים. זה חתיכת ביזיון. צריכים לעשות... כי אתה כל מה שצריך לעשות זה לבוא לרכזת. צריכים לעשות פטישן. אופס, הגעתי בטעות ועם כפכפים היום. צריכים לעשות לבית ספר פטישן כזה. הן נהנות מהציד. הן לא נהנות מלבוא להגיד לך, היי, אתה עם כפכפים, זה אסור. יש הן כזה נהנות דבר מלמצוא ילד שעשה משהו שאסור לו. שום תלבושת זה דבר אמיתי. It's a thing. לא יודע, היה לי 107 חיסורים והתנהגות א', אין לי מושג איך המערכת הזאת פועלת. כי מרחמים עליך, כי כשאתה לא נמצא, מנחשים שאתה בבית חולים עכשיו. מנחשים שאתה כנראה בבית חולים, כנראה. צריכים להחתים את רחלי, לא להחתים את רחלי, להחתים איזה 200-300 ילדים בבית ספר. בוא פשוט ניקח להם אצבע, כולם. כן. כדי שהם ידעו שהם באמת עכשיו מה המטרה? שאנחנו, we make business here. שכפכפים כאילו? כן. לשים עליהם זין. צודק. 0 זין סימן. אחי, בוא נספר לך משהו. זה אמרו בדיקת סאונד, זה סקופ הולך אחלה. אקסקלוסיבי ביותר, רק לתלמידי גן החום. הקשיבו. היינו צריכים להרוויח מלא כסף למשלחת פולין ולנשף, בזה שהבניין נוער החדש זה שעשו ליד הסקייט פארק. מה? יש שם בניין נוער? היה צריך להיות שם כאלה מסיבות שעדים כיתה זין, היינו צריכים להיות האיש שעומד ומוכר קולה ונקניקיות. עכשיו, קולה ונקניקיות אתה קונה ב2 שקל ומוכר ב20, סבבה? אחד לילדים קטנים כאלה. כמו בהופעות. ארגנו כבר הכל, המנהל לא אישר את זה. איזה גיי. לא אישר לנו. רגע, המנהל של המקום? לא, המנהל של הבית ספר שלנו. מה הוא גייתה? המנהל של המקום ביקש מאיתנו לעשות את זה. למה? כי אנחנו לא לוקחים לו כסף. אנחנו באים עצמאית. החברות ההפקה... משהו שלא קשור לנושא. שמתם לב שהמנהל שלנו נראה כמו שרק? המנהל שלנו הוא רומבה. הוא שרק. וואו, זה הפודקאסט הכי אקסקלוסיבי שהיה לנו כן. לא רק תושבי ראשון, תושבי בית ספר שלנו במועצת תלמידים. במועצת תלמידים. לא, כן, זהו. תקשיבו, אתם יודעים מה אני רוצה לעשות? דבר אלינו. לצלם את המנהל שלנו. אתה שוב במנהל! כן. הולך ממקום אחד למקום שני, ולפני שרואים אותה בפריים, יש מוזיקה ששומעים כאילו כזה מחלש של חזק ואז שהוא יוצא, ואז כשרואים אותו, ואז כשרואים אותו, אז המוזיקה ממש חזקה, ואז כשהוא כאילו נעלם כבר לאופק, אז היא נחלשת עוד פעם. איזה כיף לי את הטון, אני יודע לערוך דברים, אני לא... ולשים פילטר ירוק. מה אני רוצה להגיד? לי לא לוקח שעתיים להפוך את אתם הפודקאסט. יודעים שיש כמו סלנדר, כן, רק של של שרק, שרק, ראיתי. אומייגאד, ואז כזה שהוא מתקרב, יש כזה בהילוך איטי. Somebody won't tell me. למה אנחנו לא מכירים את זה? זה הדבר הכי מצחיק שראיתי בחיים זה שלי. יהיה קיפוד פלייז. זה נשמע לי אחד המפחידים. תקשיב. איך קוראים לזה? איך אני מוביל את זה? אני לא בטוח, אבל פיודיפיי שיחק ואתה בזה. אוסף וראיתי אצלו. פצלים. כן, אתה אוסף פצלים. בצל? בצל. הירק. אתה רואה אותו, הוא בא אליך כזה ב-V סטנדס כזה? no, star. וזה כאילו ביער חשוב. כן, זה בסוואמפ שלו, זה כאילו. אותו אבא, זה בעיה של שרק, זה מוד מטורף, זה לא... זה כל כך מצחיק. משחקים מפחידים, ואז הוא פעם מתחיל- הייתי משוכנע שמשחקים מפחידים זה מפחידים באמת אותי. מפחיד. כאילו, הייתי אומר כל האמנזיה וזה, Dead Space, זה באמת וואו, מפחיד, זה ניז'ה, יותר מרגש שאני היה מפחיד. גרוע. Five Nights at Freddy's, מישהו ראה את המשחק הזה? לא מכיר את זה, מה זה? לא. לא. אתה כאילו שומר לילה במקום, בחנות כזו כמו צ'אקי צ'יז, שיש להם בובות ששרות ומדברות, בובות רובוטיות, ואתה שומר לילה, אתה יושב בדוכן שלך ואתה יכול להסתכל, לעבור בין מסך הבטחה למסך הבטחה, והדמויות מתחילות לזוז לכיוון החדר שלך. ויש לך כאילו את וואו. המפה, אוקיי. וזה כל כך
כל כך מלחיץ. תקשיב, אני יושב בסרטון ביוטיוב מול זה, אני יושב על המיטה באור ב2 בצהריים, כאילו עם כל הווילונות פתוחים, ואני יושב ככה. ואז הכלב שלי עושה רעש. העיניים שלו ממש פקוחות עכשיו. כן, אני רק נזכר במשחק הזה. כי זה כאילו, אתה מסתכל עליהם ואתה רואה, אוקיי, 4, אתה מסתכל על החדר אוכל, שום דבר לא קורה שם, עובר חתול, ואז אתה מסתכל, פתאום יש שם רק 3. ואז אתה מסתכל, והוא בשירותים, והוא זז כזה קצת, וזה כל כך מפחיד. יש את המשחק הזה, משהו ASP, משהו... כזה קיצר, אתה במפעל כזה, שיש שם איזו בובה שבורחת מהסגר כזה, והיא רוצחת את כולם. הנה מה שאני לא מבין, בובות וליצנים... לא, זה ESP, Containment Breach, משהו כזה. בובות וליצנים זה כאילו כיף, פן. יותר אנשים מפחדים מליצנים ומבובות מאנשים. בלילה. ביום, כי הבעיה עם בובות וליצנים כבר, שזה כאילו, זה נותן לך אותה תחושה כשהתאורה היא, זה גם לומדים את זה בצילום, כשהתאורה היא חיובית, אתה יכול לגרום לדברים מפחידים לראות חיוביים, כשהתאורה היא שלילית, אתה גורם לדברים חיוביים לראות שליליים יותר. כי כשבובה או ליצן, זה נכנס לאלמנטים מאוד בסיסיים של להיות אנושי, כשמכוסה להם חלק מהפרצוף, או כשבובה היא מעוותת קצת, זה נראה לנו לא בסדר. כי אנחנו כזה, אתה לא נראה בדיוק כמו איש, אבל אתה נראה מספיק כמו איש כדי שהמוח שלי יבין שאתה איש. זה מה שהופך את זה למפחיד. מה אתה עושה? מה? מה is creeping on the microphone? אוקיי. אבל נגיד, יש לנו משחקים מפחידים. בפרצוף הזה, בתוכנית האודיו שלנו, נתקדם קדימה. המשחק הכי מפחיד שאני שחקתי, משחק לא מפחיד בכלל, זה Dead Space 3. באמת? 3? לא הפחיד אותי. כן, 3 לא הפחיד. 1, Dead Space 1 היה הכי מפחיד? 2 היה יותר מפחיד. התינוקות האלה? לא, אני כל הזמן מגניבים. אחד היה הכי מפחיד, כי הוא היה קריפי כאילו, זה היה הרעיון המרכזי של המשחק, ואף אחד לא יודע מה הולך. 2 היה פחות יותר אקשן. כן. ו3 זה אקשן לגמרי. זה בעיקרון Lost Planet. כן, בדיוק. וואו, Lost Planet זה מגניב. Lost Planet לא שחקתי בזה. My hand is a dolphin כאילו? לא. ננסה להעביר למאי איזשהו מסר שלכם אסור לדעת. כן. שהוא אמר לה לדבר יותר. איזה בת אנחנו חושבים שהיא דברנית? מי אנחנו יכולים להגיד? רגע, זה עדיין כטסט? לא, זה כבר לא כטסט. זה כבר לא טסט. אוקיי. אם היינו אומרים לכם שזה לא טסט, אנטון לא ישר כל כך יפה בהתחלה. הכיפון, כולם נהנים. זה נשמע כמו שיר של קאנטרי. כולם נהנים. לא, אני אומרת כאילו על קאנטרי פודקאסט, קלאב. כולם נהנים. רגע, קאנטרי קלאב או קאנטרי? קאנטרי קלאב. קאנטרי קלאב או קאנטרי... כמה זה? למה אנחנו במערב הפרוע? נסענו בזמן. למה יש קקי על כל הקירות? תמיד יש קקי על הקירות. מה זאת אומרת שיר של קאנטרי קלאב? לא עצרו כולכם, מה אתם עושים במספרה שלי? למה יש לכם אישה ולמה היא לא מכוסה? מה הקשר? מה הקשר? רגע, עברנו ל100 שערים פתאום? לא, לאסלאם. למערב המערבוני. נשים פעם לא היו דתיות, הם היו חפצים. הם היו למה היא לא ברצועה? למה את לא ברצועה, אישה? ברצועה? אקדחים. היית מעדיפה להיות כגימפ של מישהו, כעבד? כאילו עבד מין כזה? כמו בספרות זולה. כמו איך קוראים לזה? כמו במקום 100 שערים. שפשוט לא מכבדים נשים, רואים זין עלייך, את אישה. זה די שני... תכיני לי תינוקות. זה אותו עיקרון, אבל פשוט לא אותו דבר. באחד אתה מקבל לייד. באחד אתה מקבל לייד, באחד לא. כן, זה... בשניהם. מקבלים, אבל פעם... באחד מהם זה עם חור בסדין. בשניהם זה לא רצוי. זה סתם סטריאוטיפ. תכל'ס זה איך אתה תלוי. יודע את זה? זה היית סתם פעם סטריאוטיפ. דו, זיינת פעם היית דו? פעם גימפ, זיינת פעם גימפ. זה כי זה תלוי. לא נכון, זה פשוט לא נכון. בכל דוסים אומרים שזה לא נכון, זה חלת אחת. כן, כמה דוסים אתה כבר מכיר? באח הגדול הקודם היה דוסית שהייתה גם מורה למין, והיא בכתה באח הגדול, שזה סתם, איך קוראים, סתם סטריאוטיפ. אין בזה שום היגיון ממה שאתם אומרים. מה, בזה שהם לפעמים מזיינים בפופי? כי אין להם... וואו, מה? לא שמעתם על זה? חור אוי, מה? וואו. יש סיפור, כאילו, נשארתי הרבה זמן, אז שדוסים לפעמים, היה שאין שום חינוך מיני בקהילה הזאת, כשהם כאילו בליל כללות, איפה זה שהם אמורים, או כשהם אמורים להזכיר ילד, הם דוחפים לבת לפופיק. וואו, איזה זה. לא, הסיפור הכי מוגזם שאני שמעתי, סבא וסבתא שלי אמרו לי שהיה להם חבר, כאילו, שהוא רופא שמתעסק בפוט, איך שלא קוראים לזה. גניקולוג. פוטולוג. אז הגיע לו בזוג דתי, לא, סליחה, לא פוטולוג, הריונולוג, כזה שמתעסק בהריון. גניקולוג.
לא יודע, משהו לוג. פרי ילד או לוג. והגיעו אליו איזה זוג חרדים שלא הצליחו להיכנס להיריון, כל הזמן לא הצליחו להיכנס להיריון, תרופות, מרשמים, בדיקות דם. איך אנשים לא נכנסים להיריון? זה כאילו הבעיה באישה או שהוא לא מוציא? זה מה שהוא בדק, הוא כל הזמן בדק. זה יכול להיות גם וגם. הוא כל הזמן בדק באישה, הוא ראה ששניהם תקינים, אז הוא כאילו בפסי הפדיחה שאל את הבן אדם, תגיד, אדוני, יש לך דירה? אז הוא אומר, לא, אני גר אצל ההורים. וואו. עד כדי ככה האנשים האלה. וואו. וואי, זה מזכיר לי שראיתי פעם בטומבלר פוסט פשוט של כזה הרבה אנשים שהם מאוד מטומטמים בקטע הזה, ואיזה מישהי כזה באה לאיזה גינקולוג ואמר לו כזה, אני בהיריון ואני לא יודעת, כי אני לגלולות והכל, ואז הוא אמר, טוב, את לוקחת את הגלולות, ואז הוא אמר לה, ואז היא אומרת לו כאילו, הוא לקח את הגלולות. הייתי לוקח גלולות אם הייתי יכול, אני מעדיף לשלוט בזה. באמת? כן, עוד מעט אומרים שזה כאילו בדרך. זה לא שאני לא סומך על חברה שלי, זה אם אני אלך ואני אפגוש מישהי, one night stand, ואני לא, מצד אחד מי רוצה להשתמש בקונדום, אני יכול לשתמש שיקור, מצד שני, איך אני אמור להאמין לה שיש גלולות? כן, תכלס. איך אני צריך לבטוח בך? כמה זמן עובר? למה שהיא תשקר לך? היא רוצה להיכנס להיריון? יש כאלה סייקוז, יש סייקוז כאלה. סיבות יש לבחורה לשקר לי שיהיה גלולות. כי מה אם היא אומרת, פאק את, בא לי, בחורות גם לפעמים בא להן מין, פאק את, בא לי מין, אני לא על גלולות, אני אשקר לו מה הכי גרוע שיקרה. תיכנס להיריון. בסדר, זה בעיה שלה, אבל לא שלי. בדיוק. זה גם בעיה שלך סוג של. אני לא מרגיש, אני לא יכול לסמוך על בחורה שהיא תגיד. אבל אם היא שיכורה, היא לא זוכרת אותך, נכון? כן, זהו. איך היא יכולה למצוא אותך? בדיקות. אנטון נכנס לאזור הרבה יותר אפל עכשיו. אם אני מזיין שיכורה ושוכח אותה במדבר, היא תזכור את הדרך הביתה? כן. אם אני משאיר פסים של צמיגים, אז כן. לא, היא קצת חזרה לכביש. אם זו דרך חזרה לכביש. בכביש היא יכולה להסתדר לכם. כן. היא בחורה גדולה, היא בת 6 כבר. אוי, לא. אנשים נוראים וחולניים בקבוצה בפייסבוק פרצו לעצמם. כן, עם החמאס. מה זאת אומרת פרצו לעצמם? החמאס פרצו לקבוצה שלהם. החמאס כאילו פרץ לסטארסים מצייצים, אז הם אמרו, יאללה, יש לנו תירוץ להיות עוד יותר נוראים, אז הם פשוט החליפו את התמונות פרופיל לערבי, שמו את כל המוות לציונים, כן? והתחילו פשוט לכתוב מוות לציונים, זין על כל מי שקורא את זה. זה מצחיק אם פתאום זה היה סתם כזה משהו שהם עשו בעצם כבדיחה. לא, זה משהו שהם עשו, זה הם. באמת? כן, אני חושב שזה היה מצחיק הפוך. אם חמאס היו רושמים, תכתוב בקבוצת פייסבוק הזאת מוות לציונים, אזיין כל אישה ציונית עד שתבכה. מיליון לייקים, מה? וכולם כותבים חוך, וכן, ומה? למה? נורא אוהבים אותנו בצד השני של הגבול, מסתבר שיש כאילו אחלה תמיכה לחמאס. פשוט הסטלוסים המצייצים האלה, לא מבינים מה הם... כן. סגרו את זה, ואז ואז פתחו מחדש, סתם לקבוצה הזאת. נכון זה פשוט כאילו פה להתלונן על שטויות תל אביביות. כן. כל פעם שאני רואה פוסט שם, אני לא קורא אותו, אני קורא מישהו חתך אותי בתור לסלט. Please like and share. לרוב אני לא כותב סטטוסים. המאבק הוא אמיתי. אבל מישהו חתך אותי בתור לסלט. זה קיים? ברים רק של סלט? כן, ברור. יש את הסלטים כיד המלך, שם יש רק סלטים נראה לי. לא, זה לא. אטום זה רק שם. סלטים כיד המלך. לא יודע, אף פעם לא הייתי שם, זה נשמע ככה. יש שם חומוס, חומוס זה סוג של סלט. חומוס זה לא סוג של סלט. שאוטות לסלטים כיד המלך. תשלחו לנו אוכל. אם אתה מגיע, אם אתה כעני, אני אוכל בשר, אתה מגיע למקום ואומרים לך, לא, אין רק ירקות, יש גם חומוס, בא לך ללכת. בא לך לגמרי. אבל לא, יש שם גם בשר. לא, יש שם גם בשר. אז אני יכול לשאר. ויש שם כאילו אחלה סלטים, כאילו יש להם קרובית בטחינה. עדיין תקשיבו, מקום חדש, טפיוקה, הוא ממש טוב. כן, היינו שם אתמול והם ממש כיף. מה זה טפיוקה? אני ומאי ישבנו שם אתמול, לא מצאנו מקום אחר לשבת. רגע, איפה זה? זה מול ליד הבית שלי. ברוטשילד, פשוט הולכים ליד קדימה. הבית שלי. זה במקום הזה איפה ליד הפלאפל בריבוע. נראה לי מול איזה אוטו פינה כזה. כזה של חור. כן. אז קיצר. כמה הוא חדש? אני לא חושב הוא לא חדש, הוא נפתח לפני איזה חודשיים כזה. זה מקום כזה שכל הזמן מתחלפות, מקולל כזה. בפינה, היה גלידה, שאוטות של טפיוקה. היה... אז תקשיבו. איך קוראים לזה? דימסה. פעם היה מיה. איפה שהיה דימסם, סבבה. תמיד נסגר שם. תמיד. אנחנו רוצים ללכת מחר, אחרת החליפו את זה. שתי פינות גיהנום, גם בירידה של המדרחוב בראשון לציון, יש שם פנייה ימינה ויש שם פינה, שיש שם עכשיו מאפייה, זה פשוט פינת גיהנום. זה תמיד מתחלף. פינת גיהנום. אל תלכו לפינה של... או שכן תלכו, תעזרו לזה פעם אחת להישאר למסעדות האלה, הן מתחלפות כל שבוע. אבל תקשיבו, למקום הזה, טפיוקה, אנחנו פשוט נכנסים כזה באיזה 2:30 לפנות בוקר, והם נותנים לי בירה בחפשי כזה.
פשוט חופשי. שום תעודת זהות, שום כלום. לא, כבר קיבלתי בירה מסולות. הוא לא אמר את זה באמת. אנחנו לא בני 18. אנחנו כן טפיוקה לא נתנו לו שום בירה. טפיוקה נתנו לו מיץ ענבים. הכל שקרים. זה לא פודקאסט, זאת עוגה. ויש להם אחלה מוזיקה, באמת, יש להם טעם כל כך טוב במוזיקה שם. אני יכול להגיד מה שאני רוצה, נכון? freedom of speech, לא? כן, ברור. אני יכול להגיד, סמים כל יום. עשיתי היום ALS, לא רגע, ALS זה מחלה. עשיתי היום ALS. באתי לילד, הזרקתי לו מחלה לדם, וברחתי. יהיה לך חיתוק עוד 20 שנה. מיכאל 2014. הסנפתי אותו קודם. את הילד או מחלה? לא רגע, עשיתי היום... סנפת איידס? ברח לי כל השמות של כל הסמים שרתי. LSD, תודה. עשיתי היום LSD, אני עכשיו על LSD. אם המשטרה שומעת את זה, הם יכולים לבוא לעצור אותי? לא יודע, בוא נגלה. לא יודע, כן, בוא נגלה. לשלוח את זה הדף של המשטרה. מיכאל על LSD. אני על חיים. LSD כרגע. מה הכתובת שלך? לא. מותר להם לדעת את הכתובת שלי, זאת אומרת, הכתובת שלך? לא אמרתי את הכתובת שלך. אמרת לכל הכתובת שלי. שיבת ציון 13. זה טעות. יש רחוב כזה? כן. יש שיבת ציון. שיבת ציון? זה לא הרחוב של מריה? מי שלא גר בישיבת ציון, ש-13, יש לך מלא מעריצים מתחת לבית עכשיו. או אני ואנטון. או אנשים קלשונים. תגידו, אני אוהב קלשונים, שיבת ציון 13. מותר לי להגיד את זה אם אני לא גר בישיבת ציון. מה חוקית אסור לי להגיד באינטרנט? באינטרנט. אסור לך להגיד אני לא אגיד את זה עכשיו, כי זה ילך לאינטרנט, אז אני לא אגיד. באמת? כן, אני לא אגיד את זה עכשיו. אסור לך לתכנן רצח באינטרנט. כן, אסור. לא, יש בן אדם, תקשיב, יש בן אדם שפרסם טוויט, אני רוצה לרצוח את אובמה. תוך איזה חצי שעה או שעה כזה, היו לו איזה 30 סוואטים זה על הבית. זה ממש מצחיק. כן. וואו. ישר, וזה פשוט ישר. בן אדם בסטארבק. למה הקפה כל כך יקר? אני רוצה לרצוח את אובמה. פתאום 20 סוואטים. למה הקפה כל כך יקר? פנקס אובמה. אובמה נשיא די אפס קצת. למה? שחור, אין לו מה להוכיח. הוא הוביל את אמריקה לטיפת דאונפור. אהבתי איך את לא לוקחת את משבצת הבחורה, אלא את משבצת הבחורה הסטריאוטיפית. למה אפס? הוא אחלה נשיא. הוא חתיכוס. אבל לא, באמת, הוא לא... זה מה שסבתא שלי אמרה ליאיר לפיד. פוטין, לא, יאיר לפיד היה חתיך. הוא חזק, חרא בן אדם. כן, הוא חרא בן אדם, אבל הוא נשיא חזק. איך חרא בן אדם יכול לנצח עם 80% בחירה? יש לו 120% בחירה. לא, זה היה 80 מתוך 140. סבבה, קבבה. לא, אני לא אוהב את פוטין בטח שהוא... לא, אתה יודע, אני מת על בדיחות פוטין. כן, בדיחות פוטין זה מצחיק. אבל תקשיבו, כל הקטע שעכשיו הולך באוקראינה, הפוטין, כאילו, והרשות השידור שלו... אתה מתכוון לרוסיה המערבית? רוסיה, כן. קיצר. אז הם משדרים כאלה שקרים בערוצים הרוסיים על כל מה שקורה באוקראינה. כמו צפון קוריאה. כן, בדיוק. באוקראינה, הידעת? באוקראינה אין באמת אנשים, הכל עסבים. הכל עסבים. צפון קוריאה אשכרה אמרו לתושבים שלה שהם ניצחו במונדיאל, והם אפילו לא השתתפו שם. וואו, האנשים האלה פשוט חיים בסרט, מה זה קשה. כאילו אין להם שום מושג מה קורה בחוץ. אפס. כלום. זה ממש... איך אתה יודע שלנו יש? ליטרלי כמו גטו שם. מה זאת אומרת? איך אתה יודע שלנו יש, כישראלים? לנו יש מה? מודעות למה שקורה בחוץ. כי הדברים קורים ואז אנחנו יודעים אותם. כן. מה זאת אומרת? איך אתם יודעים? יש אנשים נהרגים ואז מישהו אומר לנו שמישהו נהרג. איך אתה יודע שזה לא הכל שקר? אתם עושים עליי טרואים שם? כן. הרבה זה זיוף של הממשלה. בדיוק. המון. אין לך מושג עד כמה זה זיופים של הממשלה יש. אתם יודעים מה התאכזבתי זה נהיה נורא אפל כשלא התרכזת. כולם פה רואים את הטרומן שלו? כן, כן. ראיתם? לא. איך הם לא הסרט הכניסו... של ג'ים קרי שהוא כאילו עושה טלוויזיה על החיים שלו? לא ראיתי. איך הם לא הכניסו איסטר אג שרואים אחד הצלמים או בום או משהו? זה יכול להיות מצחיק. נראה לי שיש או אין? אין, אני מתלונן שאין. כי זה סרט. זה היה מצחיק. לא, זה לא, זה היה יורדים, צוחקים על זה כל הזמן. הייתם רואים את זה? הייתם רואים סדרת טלוויזיה שכשתינוק נולד, אין לו הורים או משהו כזה, פשוט לוקחים אותו. לא, יש לו הורים, זה פשוט שחקנים. שחקנים, שים אותו בכיפה, דום, אומרים לו שהוא על אי, והוא חי את החיים שלו, וכל מי שמסביבו ניצב. החיים שלו הם תוכנית טלוויזיה, ורק הוא לא יודע. וזה אמיתי, כאילו. זה הטרומן שואו, רק הוא לא יודע. רק הוא לא יודע. הוא מנסה להרכיב את הפרצוף של אמא שלו וואו, מזיכרון, זה ממש סרט מגניב. אז אני אראה את זה. הוא כאילו, שהוא מנסה לנסוע בסירה, לברוח, אז יש שערות, כי הם הרי שולטים בים, כל מיני שטויות. כמו משחקי הרעב, רק טוב. לא, קרוב. לא ראיתי יש לך שנאה כל כך עזה למשחקי הרעב. כי זה פשוט עוד אחד לא משחקי הרעב. מהספרים הנורא מתוחכמים האלה, לילדות נורא מתוחכמות, בנות 14, שרוצות שאנשים נורא מתוחכמים בני 18, שהם גם חתיכים, יראו כמה הם יפות ומיוחדות, אבל רק הם.
וזה דוחה. אני כועס על דברים כאלה. אתה דוחה. כועס על הכל. התחלתי לקרוא לסרטים האלה, כל פעם שאני רואה סרט זה ככה. לא משחקי זהו, הרעב. זה הז'אנר. טווילייט. כשאני ומיכאל היינו בקולנוע לראות כוכב הקופים, היו 3 לא משחקי הרעב חדשים. שזה עושה כסף, זה עושה כסף. זה הכל. רובוטריקים עושה כסף. הם רובם לא שומעים אותך מהרמות כסף שיש להם. זה מה. חושבים שהאנשים האלה שוחים במזומן בשביל הכיף כי הם יכולים? כן. אני הייתי עושה את כן, זה. כן, גם אני הייתי עושה את זה. וואו, הייתי שוחה במזומן. הייתי עושה כמו בסוף של ההוביט 2, לא, שוחה בזהב. אבל לא במזומן שזה במטבע, כי זה יקב. כן, אל תסקרוץ' בקדק את זה. וואו, זה נראה לי דווקא ממש כיפי לצלול לתוך מטבעות. אי אפשר לצלול לתוך... לא, אפשר להיכנס לתוך מטבעות. אבל אתה תשבור רגל אם תצלול אם לשם. אתה קופץ לתוך זה, זה קצת יכחב, כן. זה לא יתפנה לי כמו מים. לא, זה פשוט המון ברזל. אז אני יודע מה אני אעשה. אני לוקח בריכה ואני ממלא אותה חצי במטבעות, ואז יש שם גם מים. זה יותר גרוע. כן, זה יהפוך לחלודה, לא? כן, זה גם יהפוך לחלודה, וזה גם יהרוס לך רגליים את הבריכה. שבורות וגם טטנוס. טטנוס. זה גם שיקה. אנחנו יכולים לחלות גם בטטנוס. אתה כמה תשקע. זמן זה מחזיק? לא, את לא יכולה לחלות כי יעשו לך זריקה. אבל כמה זמן זה מחזיק? זריקה אחת ארוכות, 20 שנה. אחד הארוחות. למה חשבנו שאנחנו נפטרים דווקא מטטנוס? כי יש לנו, למה לא? פאק כן, את. בדיוק. פאק את. למה כמה מחלות יש בעולם? 2,600 מיליון. כמה פתרנו? 1. תזריקו לכולם את זה. תגידו להם שזה עובד. זה עובד. קיבלת פעם טטנוס? לא? אבל גם לא נדקרתי אף פעם יש ממתכת קונספירציה, חלודה, לא היה לי סיכוי לקבל טטנוס. יש קונספירציה אמיתית לגמרי, שהממשלה המציאה את טטנוס. באמת, כאילו העולם המציא את הטטנוס. מזריקים לנו תרופת דמה שלא עושה כלום, כאילו סתם פלסבו, מים מעורבבים או משהו כזה, ומדי פעם מדביקים אנשים במחלה שאף אחד לא מכיר, ואומרים שזה טטנוס, כי לא היה להם. מה? אבל מה הממשלה מרוויחה מזה? תכלס. אנחנו חושבים שהממשלה עשתה לנו מגנה חיסון. עלינו כאילו. הם לוקחים מחלה קטלנית, אוקידוקס. אומרים, זה לא קיים, מה שקיים זה מחלה קטלנית אחרת, שאותה פתרנו, ואז כשאנשים נדבקים במחלה הקטלנית, אומרים, הם לא היה להם את החיסון. אתם מבינים? אז אמרנו לעצמנו, אין טטנוס, איזה קול. אתם קולטים? הקונספירציה הזאת היא לא נכונה, לא ללכת לאכול חלודה בבקשה. כן, זה יכול חסודה. אתה חסין, אתה יכול להיות הגיבור על החדש, אוגר החלודה. הכוח שלך זה לנשור חלודה, להחזר אותה בפה שלך ולירוק אותה על פושעים. גו, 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 קדימה. כולם מנסות. תגנו לישראל. עם המחלה, עם האבולה הזה, אם זה היה מדביק אנשים דרך אוויר, תראו איזה מהר זה היה מתפשט בעולם. אחרי שלא שמעת על אבולה? מכירה נגיף כמו במשחק מחשב? שהוא מפחיד, אין לו תרופה עבור רגע אנשים? מכירה את המשחק... אנשים הופכים לזומבים? מכירה לאכול קקי בשביל לקבל... מכירה את או המשחק הזה? לשתות דם של מישהו, זה תופס כמו עץ. פלייג אינק, מכירה את המשחק הזה? את המשחק פלייג אינק. כן. כמו זה? איך אנשים נדבקים בסקס אז כן. מאיידס? פשוט ככה. לא יודע. מחלה... אני תלמיד ביולוגיה, אני לא באמת יודע משהו. איך אנשים מקבלים איידס מסקס? זה עובר בנוזלי גוף. כן. אז איזה נוזל גוף עובר בסקס? זה לא כל כך נוזל גוף. דם, דמעות. דם, גאד. כל הדם שיוצא לך בסקס. זרע דם בדמעות, הסקס הכי גרוע אי פעם. הסקס הכי טוב אי פעם. או 5 ליטר של ירוק. זה גם איך אפשר להעביר איידס. באמת? זה כמו תהליך חבל לך. 5 ליטר של כי פשוט כזה. הנשיקה הכי ארוכה ומביכה אי פעם. הם מתנשקים כבר 3 ימים. הנשיקה הכי ארוכה הייתה, ממה ששמעתי זה היה 71 שעות נראה לי. משהו כזה. אבל זה לא השלב שהלשון שלך מתחילה להיות כמו שהאצבעות בהרבה זמן במים. 5 דקות רצוף וזה פשוט כאב ראש. זה נהיה כאב ראש באמצע. לא יודע, כן. אני לא מבין בדברים האלה. מה? לא. אני חושב שאני לא. אני חושב. אתה לא? אני לא בטוח. אני לא. אתה לא בטוח? לא, בטוח שלא. 100%. כן. 1,000,000. 300,402. אין על שחר. תשאלו אנשים באינטרנט. היה לך יותר חברות ממני. כן, 2. עצוב. ועכשיו זה נהיה קצת בביך. רגע, היו לי הכי הרבה חברות בחדר? 3 היו לך. וואו. היו לי הכי הרבה חברות בחדר? יש מצב? טכנית? יש מצב שכן, רגע. למאי לא הייתה אף אחת, אז זה לא נחשב. טכנית? זוכרים שהיה דיבור על זה? אני ושחר טכנית התנשקנו. לא. אוי. לא, כי... איזה מביך זה אם היא שומעת את זה עכשיו. אל תשמעי את זה. אנחנו נפרסם את זה על הקיר. לא, אל תפרסמו לה את זה על הקיר. ואני אשים גם טיים, כאילו, אני אשים כאילו... אל תראי את דקה 5, כמה זמן לא אכפת לי. כמה אנחנו בפנים כבר? לא מדברים על כמה זמן אנחנו בפנים. אל תראי את דקה זאתי וזאתי. היי, כולכם מסתכלים על המחשב. מה דקה?
איפה אנחנו? חצי שעה כמעט. וואו. זה עבר ממש מהר. בקיצור זה לא נחשב, אנטון נשק אותי, אני לא נשקתי את אנטון. כשאני נשקתי, לא היה שם שום אנטון, כשאנטון נשק... כשאנטון נשק היה שם קצת שחר. לא, באופן מדעי. אתה רואה מה, שחרים קטנים כאלה? הם יושבים לך בגוף עכשיו. שחרים קטנים כאלה, אני שונא את הכל, אתה שם פה מדי. זה גיא. זה כועסים על כל מה גיא. שקורה. אוי, עוד פעם הוא אוכל שפיך, איזה גיי הילד הזה. ראיתי את זה מגיע בקילומטרים. זה נשמע יותר כמו גיא מאשר שחר. למה אני לא אוכל שפיך חוץ מהלוברה? לא, אם היה לך גאים קטנים חוץ בגוף, ממה? זה כאילו זה מה, להקל עכשיו. אתה אוכל על עובר? לא, נכון, הלוברה, מה שקרה, הלוברה זה עם אני עקביות. מתה על זה. זה דבר כל כך טעים. לא שלי זה אף פעם. רגע, מה הקשר בין זה לשפיך? אני ותומר קוראים לזה שפיך מאיזושהי סיבה. למה? אני לא יודע, הוא המציא את זה. ערך קומי כאילו? אין לי מושג, כן. משהו כזה. אתה שותה שפיך? כן, אני כן. אמר. שאוט לאלוברה, תשלחו לנו את הצ'ק בדוח. ביחד עם יד המלך. הכתובת של שחר בפודקאסט הראשון. לא, לא. כן, לא, לא. כן? כן, בסוף. כן, רציתי לצעוק את המספר של מיכאל וגם הפסיק את ההקלטה. כן, הפסיק. מה המספר של מיכאל באמת? 05. צריך להפסיק לזרוק, כאילו תמיד הסופים שלנו הם קליפהנגרים מטורפים. למה לא? שיהיה קליפהנגר לפעם הבאה. ככה כאילו... ככה יש טעם של עוד. מתח. תשאיר טעם שלו אחרי שעה של השטויות האלה. אני בהיריון. תשאיר טעם של זה לא היה נורמלי. אנחנו לא קרובים לסוף. אנחנו בערך בחצי. אוקיי, אני לא בהיריון. אולי בסוף אני אהיה. אולי בסוף אני אהיה בהיריון. בפודקאסט הזה תהיה בהיריון. אנחנו לא בדיוק... יהיה פה הרבה יותר מעניין עכשיו. קדימה, פודקאסט פה. למה יש קק? קירות. אוקיי, איך זה כזה מדהים. מישהו ראה את קריסטי מק שקיבלה מכות מהחבר שלו, כן. חוץ ממאי. היא דיברתי שחקת איתה על זה. פורנו, לא? זה הדבר הכי כאילו לא מבין עצוב בזה, בעולם. זה חבר שלו הדבר- מתאגרף אני מקצועי. אגיד לך מה עצוב, מה שעצוב זה שהדבר היחיד שהיה להגיד זה, אל תדאגו, הוא תמיד מרביץ לי, פשוט הפעם זה היה ממש חזק. אוקיי, תקשיב, אפשר, אני אספר לך את הבקגראונד. אני לא מכיר. אוקיי, לא מכיר קריסטי כוכבות מק. פורנו או מתאגרפים. כוכבת פורנו, ממש שווה, ממש, קעקועים והכל ממש סגנון טוב. כמו כל שאר קיצר. כוכבות הפורנו? כן. כן. אז קיצר, היא, בקיצור, החבר כאילו, שלך, היית שוטף לה את הכלים. כן, הייתי מכין לבנקיקים שלו. קיצר, אז... היית מכין לפנקי. הוא הכין לך פנקקים. דבר, תתעלם מהם, אפשר לדבר. אוי, אוהבת את זה, לא ראיתם את הפרצוף אוקיי, שהיא אז עשתה, אז החבר הסאונד שלה? הזה יכול... החבר שלה, הוא היה מתערף MMA מקצועי, קוראים לו War Machine. אז, והיא תפסה, בחור מתוק. והיא הוא תפסה אותו? כאילו מדהים War פשוט. Machine. כל הזמן לוקח הוא אותה לדייטים תפס כל אותו? כך יפים. הוא תפס אותה, War Machine. שלא תפס שנייה. הוא תפס אותה, אני שוכבת, הממחר! הוא תפס אותה, ואז היא אמרה לו, היי, הייתי על הגובה. ואז הוא אמר, עקבים זה לא גובה, כי הם עשו תוספת גובה. פם. בקיצר הוא תפס War אותה Machine does not play עם nice. גבר אחר בתוך המיטה היא לא שלו. מה? זה שחקנית ממש פורנו? לא בדיוק, נכון. זה מה זה שכתוב, ממש זה לא מה מה שהיה כתוב. שקרה. מה הוא קרה? פשוט, אז קדימה. הוא טען שהוא רצה להציע לה נישואים והכל, באמת? והיא לא הסכימה, הוא פשוט בחור מטריד, הוא פשוט כמעט כאילו פשוט- הוא קורא לעצמו War Machine. הבחור Machine, המבוגר כן. הזה. פשוט ממש דוחה, הוא פשוט הרביץ לה, כי הוא זין, והיא נראתה ואז כל כך נורא כזה אחרי רשם זה. בטוויטר, אני רציתי להציע לך נישואים בסך הכל, עם האגרוף זה- שלי. מהגרוף שלי. ניסום לפרצוף שלך. מפסט. כל הגברים חוזרים. הכל אשמת המדיה. וקיבלנו עכשיו את הקהל הפמיניסטי גם. כן, בגלל זה תמיד צריכה להיות בת בפודקאסט. חייב להיות כאילו דודקאסט. כן, דוד. דודקאסט. סוסג' קאסט. זה כמו קאסט פורנוגרפי. דודקאסט? הדודקאסט 3, הכבאים משיבים מלחמה. זה כזה קל לתת שם לפורנו. זה למה פשוט כל הסתם כותרות שלך נשמעות כמו מקצוע- בי מוביז? זה הכל כאילו... מקצוע, פועל, איך קוראים לזה? ואז תואר שמתאר את הפועל, כאילו מקצוע, סתם זה מקצוע. גנן, אוקיי, גנן, פועל, הגנן, המבשל, חזק. אז עכשיו אתה אומר, הדודקאסט, הגנן שמבשל חזק 4. למה 4? למה זה צריך את להיות סיקוול בשביל את פורנו? הסרטון פורנו הזה? את הסרטון פורנו הזה עם הלמון עם הורס? הלמון הורס, כן. הוויש. אני שם את זה בלינק למטה, כאילו אם כן. אתם רוצים להבין, פשוט כאילו שים את זה יהיה בלינק לינק למטה, של לינק ללמון למון הורס. הורס. שתבינו, אין שם משהו פורנוגרפיה, אז זה safe to see, אז אל תראו. לא הייתי רואה את זה עם ההורים. כן, לא עם ההורים, אבל לבד כן. יש כמה פורנואים עם, איך קוראים לזה, עם עלילה כל כך טובים, באמת. עשו, נכון לפולפ פיקשן, נו. עשו לזה עושים פרודיה, הכל, עושים. מה פרודיה יכול להיות לפורנו. הפורנו של אני לא פולפ יודע. פיקשן? היי, לא, אני ארוג אותך. יש בן, בת אחת בסרט, נו, אז, אותה. כן. ובחור אחד פוגש אותה. נו, אז שניהם. שניהם.
אבל הוא לא, זה לא פרודיה פורנו. זה פשוט, כן, זה כן. היה פורנו של סקראבס. What the fuck? הייתי רואה פורנו של סקראבס כל כך. אוקיי, וג'יימס דין היה שם, לא יודעת, הבחור הראשי הזה? ג'יידי. לא יודעת. רגע, ג'יימס דין באמת משחק בפורנו של זה, או... כן. למה שהוא יעשה את זה? למה לא? ג'יימס דין הוא לא שחקן מכובד? מי זה ג'יימס דין? שחקן פורנו מכובד? אני יודע. אני הוא לא מבין. בהכל. יש שחקן מכובד שנקרא גם ג'יימס דין. כן. יש את ג'יימס דין עם A, שזה שחקן מכובד, ויש את ג'יימס דין עם E. וזה השחקן פורנו. לא מכיר שחקני פורנו בשם, אין לי אפילו כן. שם אחד של שחקן אין פורנו. אחד. לא בנים ולא בנות. גם לא- בנות אני יודע מלא. קיצר. בטוויטר, שאוטות לאמא של אנטון. שאוט-אוט לסלטים כיד המלך. בטוויטר, נו לזה לשקוע. הוא העלה תמונה, ג'יימס דין, עם הבחור הזה, איך קוראים לו? ג'יי-די. JD, ורשם כזה, שיחקתי אותו. זה כגלף פרנקל, משהו כזה. הייתי רוצה להיות כפיל פורנו. כפיל פורנו? כן. סיפר לכם על סיפור חדשות האהוב עליי? מה? כאילו, אתם שלכם בטוח ששמעתם את זה. אני לא בטוח. הכפיל הומו כן. הגמד של גורדון רמזי נמצא מת אוי, כן. במאורת גיריות. במקסיקו. במקסיקו. מאורת שהוא לכלך על גיריות. משהו על התוכנית, לא? הכפיל פורנו הגמד ההומו. של גורדון גורדון רמזי. רמזי נמצא מת בתעלת גיריות. גיריות. במקסיקו. לא יכולת לעשות את זה רנדומלי יותר. אני היחיד שזה מזכיר לו במקסיקו. ברייקינג בד, שאת כולם מוצאים להורג במקסיקו, ויש פילטר כתום. אני יכול לה- אנחנו במקסיקו או לא? אני לא יודע, אני נראה כתום יותר מה... כן. אנחנו כנראה אז במקסיקו. כנראה אנחנו במקסיקו. ראית גם את שובר שורות, נכון? כן. כאילו, כולנו עד ראינו שובר הסוף? שורות? אפשר לדבר מה? על עד הסוף? הסוף ראית? אפשר לדבר על הסוף של שובר שורות כבר? אין עבר מספיק אין זמן? כבר מה לדבר על זה, כן. זה סוף מושלם. היה סוף מושלם, אבל לא נראה לי שמישהו לא ראה אותו אני לא חוץ מי. חושב שהם יעשו... שמעתם יש- את לא, הבדיחה יש- אתה שבגלל חושב ש... שהם יעשו יש ספינוף? כמה. כן, עושים לסול. לא, תקשיבו. לא, חכו, נדבר על תקשיבו. ג'סי, הם יעשו... אם אנחנו עכשיו באמת? עושים ספוילרים אני לברייקינג כן, בד, דבר. תגידו את זה, אבל כי יש כמה חברים שלא ראו את זה. אני מכיר די הרבה. היי. כמה בדיחות פשוט, לא יודע אם ניקח ספוילרים. קודם כל, שמעתם את הבדיחה לא איך קוראים לו, ג'סי, בגלל שהוא, השוט האחרון שלו בברייקינג בד זה כשהוא נוסע, והשוט הראשון שלו בסרט של ליד פור ספיד הוא יוצא ממכונית, אוי, שזה פשוט קורה ישר אחרי. וואו, תכלס, יכול להיות. האמת שזה גאוני, הוא לא נכנס לכלא בתחילת הסרט לא, הזה? לא, הוא בניד פשוט- פור ספיד הוא נכנס לא לכלא. ראיתי. נראה לי. בכלא. אני לא ראיתי את ה... כן, לא ראיתי בניד פור סרט. ספיד הוא נכנס לכלא, אז זה די לא, הגיוני ראיתי אפילו. סרט. הוא פשוט וואו. יוצא ממכונית. והשני, זה ככה. שאם אתה מתרגם את בתוכנית אודיו. בטר קול סול בדיוק. לעברית, זה וואו, יוצא לא. כדאי שתתקשר לשאול לסול. כפרה. לשאול כפרה. את זה הייתי רואה, כדאי שתתקשר שתתקשר לשאול. לשאול. על עורך דין תימני ממולח. יש מישהו שעושה איזה קופירייט, כדאי שתתקשר לשאול, עורך דין התימני הממולח. זה משהו שנשמע כמו משהו של ערוץ זה הילדים נשמע יעשו. כמו פורנו. וואו, כן. כדאי- ג'סי, שמעתי את הסיפור הכי טוב מהשחקן של ג'סי, הוא אומר שהוא הלך בלונדון יום אחד עם גייטורייד, ויש לו כן, איזה אני שורה שמעתי את זה. בברייקינג בד כזה. אני מכיר את זה. Gatorade me, bitch. אז איזה מעריץ צועק לו את זה, אז יאללה, בקטע הוא זורק לו את הגייטורייד, והמעריץ תופס את זה ומתחבט, God. והוא רק כזה חושב לעצמו, למה נתתי למישהו את הגייטורייד שלי? ממש רציתי גייטורייד. ולכן, אירון כשנהיה פול כל כך מפורסמים, מגניב. ואנשים יגידו לי, היי מיכאל, למה יש קקי על הקירות? למה יש קקי על הקירות? אני אחרבן על קיר אוטומטית. כי בא לי, כי אני יכול. ואז... לא, אני לא ארגיש רע, זה לא דומה בכלל הסיפור שלו. אני ארגיש מצוין. אירון פול כל כך מגניב. מי אתם שתגידו לא? אירון פול כל כך מגניב. זה ג'סי. כן. חוץ מזה שהוא שיחק בניט, הוא פשוט רצה במה הוא תפקיד עוד ראשי שיחק? במשהו. במה? הוא עשה הרבה מיני תפקידים, אבל הוא רצה כן. ממש תפקיד ראשי, אז יש הוא לו עשה את עכשיו הסרט כאילו משהו המחורבן. מתקרב? או שאנחנו פשוט הוא נעלם? לא שאני יודע. לא בטוח, אני לא נראה חושב לי. שהוא נכנס משנה, עכשיו בריין. לא, לפויסק. בטוח יהיה לו עוד דברים. למה בריין קרנסטון הוא לא לקס לותר? מה? מי זה? שמישהו וואו, הסביר לי את זה זה? יכול להיות מושלם. למה בריין קרנסטון, כאילו, אתה יודע מי זה? יודע מי זה. I am the one on Ox. שהוא משחק בוולטר. אני יודעת, אבל... הוא רק מבהיר. כן, הוא לא היה משנה. אמור להיות לקס לותר. בבטמן נגד סופרמן. הוא בבטמן נגד ביקש. סופרמן. האויב אוקיי. של סופרמן? אוקיי. מה? הקרח? הוא ביקש להיות האויב הקרח של סופרמן. הוא היה מושלם. הוא ביקש זה יכול להיות להיות לקס לותר. סתם. הם אמרו לו, אנחנו לא יודעים, יש לנו כבר כאילו את ג'סי אייזנברג, שהוא, אתה יודע, היה מועמד לגלובוס הזהב פעם, אז כאילו, סטפ דאון אייזנברג. אז כאילו, תביעי את לא החוסר רצון בסדר עם שלך. אנשים. אמרתי, תביעי את החוסר רצון שלך, לא תחרמני את הקהל שלנו. ואיבדנו את הקהל הפמיניסטי. כן, מה זאת אומרת איבדנו? הם כולם לסביות. כפול קהל פמיניסטי. או שיט.
אתם לא יודעים איפה אני גר? שחר, אני מכיר כמה אנשים הכתובת שהרביצו שלו לך. בפודקאסט הראשון. מי ירביץ לי? אני מרביץ יותר חזק מכולם! כן, שחר היה פעם אלוף הארץ בקראטה, ותמיד הייתי לספר לחברה שלי על זה, והיא תמיד הרימה גבה. ולפני כמה ימים הוא נמצא אצלי גם, ויש איזה זבוב. חברה שלי ידעה, דופקת לו כזה, כדי להשפיל אותו, היא עושה לו כזה, היי שחר, אתה היית אלוף הארץ בקראטה, תתפוס את הזבוב. הנפת יד ראשונה שהוא עושה, הוא תופס את הזבוב. אין מצב. וזורק אותו על הרצפה. וואו. הייתי בטוח שפספסתי את הזבוב, אז הייתי היא הייתה כל כך מושתקת. פתחתי את היד והוא נופל. זה הדבר הכי טוב שעשיתם בחיים שלי. הדבר הכי בדסי בעולם. כאילו, לשנייה התנהגתי כאילו זה קורה כל יום, כן. ואז הבנתי שתפסתי זבוב הרגע, והתחלתי להשתגע משמחה. בהנפת יד הראשונה שלו. זה כמו... זה מקארטון נטוורק, הסיני הזה, שהוא כזה עם הצ'ופסטיקס שלו. כולם מדברים שמאי תרגיש בקצב האחור. רגע, סיני עם צ'ופסטיקס? מי? נראה לי קוראים לו ג'ק? סמוראי נראה לי ג'ק? קוראים לו... לא, לא סמוראי ג'ק. סמוראי ג'ק הוא... עם צ'ופסטיקס. לא, לא, זה הסדרה מצוירת. סמוראי ג'ק? סמוראי ג'ק. באמת? סמוראי ג'ק. נו, יש לו חרב שמעתי ענקית. סמואל ג'ק, ואז דיברתי איזה כזה קושי כזה. סמואל ג'ק אלסון. וואו, איזה טירוף יש. אם רובין וויליאמס, שיודע חצי סופר מפורסם נגיד ככה, היה כזה טירוף. תחשוב מקרה שסמואל אל ג'קסון, או משהו, או מורגן פרימן ימותו. וואו, מורגן האינטרנט פרימן. שחורים. אלוהים מת. מה הקשר? אם אתה לא עצוב אתה גזען. כן. לא הייתי עצוב כשרובין וויליאמס מת. שמת לב שאתה סאונד וייבס הוא ממש עולים. כן, אמרו לי על כן. זה. סליחה, אני כי מחציר. אני שחר. אני המנחה, אני אעשה מה שבא לי. אתה לא המנחה. אני המנחה. היי, מיכאל, בסדר. אתה לא המנחה. מכרת לי את זכות אתה לא הבכורה מנחה, בשביל לא נכון. אוזניות. לא נכון. מכרת לי את האוזניות שלך בשביל להוכיח שהבולבול שלך קטן יותר. אתה אבל לא הוא גם מנחה. חשוף. אתה לא... רגע. לא משנה. הזכרת לי לרגע את זהו, הגולש הכסוף. הרגתי אותך. הגולש הכסוף. הם חשבו שיהיה לזה סיקוול. למי? לגולש הכסוף. אקסמן נגד הגולש הכסוף. הם היו בטוחים ב100% שיהיה להם סרט המשך. הם לא ידעו שהסרט שלהם כל כך גרוע. יש עכשיו ריבוט. מטומטם. נסים לציין אותו. עושים ריבוט לארבעת המופלאים. מתי זה יוצא? ארבעת המופלאים היה אחלה 2015. סרט, לדעתי. 2015, הקיץ של 2015, זה להיות משוגע. זה הולך להיות מדהים. כאילו, אבנג'רס 2, אנטמן. אנטמן? אנטמן, איש הנמלה. מה זה? והולך לשחק אותו, תעזור לי, זה שהיה בחדשות אין לי מושג. בהפרעה, ששיחק את זה עם השפם, לא ראיתי חדשות שמאוד אוהב בהפרעה. פוסי. נו, לא ראיתי נו, חדשות בהפרעה, נו, אני לוזר. נו, על הזין שלי, אני פותח את הטלפון ומוצא את זה, תמשיכו לדסקס. אוקיי. בכל מקרה, קיץ 2015. מלחמת הכוכבים 7, וואו, אני מתלהב על זה. מגניב. אני לא כל כך גם אוהב את אני. ג'יי אברמס, אני רוצה אבל אני לראות- מת לראות אותו. אני רוצה לראות את שומר הגלקסיה. הוא עוד לא ראית? לא ראיתי את זה. וואו, אני הולך איתך מחר, לא אכפת לי. אין לי כסף. God damn it, Yes. מה זה היה לך כסף? לא עבדת פה כל הקיץ? כן, אבל לא קיבלתי, כאילו קיבלתי משכורת, אבל בזבזתי אותה מהר, ואני צריך אמור לקבל פול משכורת של רד. 2,000 ומשהו. פול שם. רד הולך להיות אתה מכיר אנטמן. אותו מאיפשהו? מה הוא משחק? כן, אתה מאוד מכיר אתה אותו. כבר הנה- ב-IMDb, מה הוא הנה משחק? תמונה שלו. פול תראה. רד. אין לי- הוא נראה... הוא נחמד, הוא מדהים, הוא קורע מצחוק. אתה ממש מזיז את והוא הולך הטלפון, להיות איש ואיך אתה הנמלה. מצפה שאני אראה משהו? איש הנמלה. אני זה לא מכיר אברהם אותו. סרטי נראה קומיקס לי. מכניסים יותר מדי כסף. כן. איש הנמלה, זה סרט לגיטימי. לא, הם פשוט אמרו, אם Guardians of the Galaxy היה כזה קומיקס שולי ועכשיו הוא כזה טוב, אולי נצליח גם. זה גלקסי. לא צחקתי ככה בקולנוע כבר הרבה זמן. אני רוצה כל כאילו, כך לראות את הסרט אף הזה. פעם לא היה קטע שכל העולם מתפקע מצחוק, זה תמיד היה כאילו כמה מהאנשים מהקולנוע, זאתי הייתה הבדיחה שלהם. נו. כאילו בדיחה שמכוונת, כאילו, זה כאילו, כל פעם אגף בקולנוע כאילו צחק את הרעיון שלו וכל האחרים היו כזה, זה די מצחיק. כי זה היה כאילו, כל בדיחה הייתה מחויטת לסוג מסוים של אנשים. וואו, אני כל כך יש, אהבתי אנחנו את נראה לכם הסרט. בדיחה אחת בסרט הזה, כשהם מנסים לברוח מאיפשהו, הרקול אומר להם, תביאו לי זה, כסף ורגל של מישהו. נו. רגל תותבת של מישהו רגל ספציפי. תותפת של כאילו מישהו שהולך על רגל אחת ורגל תותבת. ואחרי שהכוכב מסיים, כאילו שסטארלורד מסיים להתווכח עם מישהו על הרגל שלו ומקבל אותה, הוא אומר, אני לא צריך את הרגל. כן, הם מגיעים זה סתם היה לי מצחיק. רציתי לראות איך הוא יקפץ אותו. הוא כן. צריך לקפץ. זה לא מצחיק, אז הוא כאילו מסתכל, שובר את הקיר הרביעי לרגע יודע ומסתכל מה? לתוך המצלמה. זה לא מצחיק. יודע מה? זורם מחר. רוצה ללכת? מחר יום ראשון? כן, פאקד כן, נלך. פאקד, הולכים. כן, הם קבעו דייט אנחנו בלעדינו. נעשה, כן. כי זה אין לכם. רוצה? רגע, את אנחנו נעשה ראית אינסטגרם, שם אני הגלקסיה? אעשה השטג מיכל, פוד, ראית ו- שם הגלקסיה? אני בוא לא נראה את זה. אני גם ראיתי. בוא נראה את זה. אני לא בא. וואו. לא, סתם יש לי דברים אחרים. תביא אותנו. וואו.
יואו, איזה כיף, אני אצא לחופש ביום שלישי. יש לי מחר התרשמות. באיזה שעה? 5 עד 7 נראה לי. בסדר, אפשר ללכת לפני גם. כן, בואו נלך סרט בוקר. וואי, ללכת סרט בוקר ב-Yes Planet זה וואו, הכי כיפי בעולם, וואו. כי אתה באולם והוא ריק. בבקשה, אל תבואו. אף אחד שלא ילך אף פעם ל-Yes Planet חוץ מבשישי שבת. סבא וסבתא שלי בסרט עכשיו. וואו. כן, בגלל זה אנחנו יכולים Thank God. לצרוח בגלל ולהכניס זה אתה סטנדון. פה. רגע, בגלל זה אני פה. ספר לנו על הביף שלכם שנייה. כן, מה הם הולך? שמעו הריב ש- שלך עם סבא שלי. הם שמעו שעבדת את סבא שלו, ואני לא, שמעתי שהסבא שלו אמר לך לתלוש דשא ולשתול אותו הפוך, ואתה עשית באחד את זה. הבקרים. לא עשיתי את זה, זוכר את אבל הבוקר? הוא צחק עליי והסתלבט עליי והבנתי שזה בדיחה ואני אידיוט. תספר לנו, מה הולך? קדימה, מה היה הריב האחרון? לא רבנו, פשוט... אני לא יודע אם הוא... אני לא רוצה להגיד כלום כי יכול להיות שהוא ישמע את הוא זה. לא ישמע את זה בחיים. הוא לא אכפת לו. לא אמרת שהוא לא יודע איך לשים את הטלפון על השתק כן, או משהו. כן. אז- או, הנה אני שלך סבא שלי. בוא, תוציא. פשוט זה... מכירים בני אדם שאתם לא אוהבים להיות בחברתם? לא. מוצאים לכם את כל אני חושב הווייב מיכאל. פוזיטיב. אני חושב שכולם אנשים מקסימים. תקשיבו, כאילו, אין לי שום בעיה עם פשוט- אף אחד פשוט- מהאנשים בכדור הארץ. פשוט אנשים שמוצאים לכם את כל הווייבים אאו. החיוביים. וואו, מיכאל הרביץ לי? עכשיו. אני בא לתת לה קיב, היא מגישה לי את הפרצוף שלה. זה מה שתגיד בבית המשפט? כן. אני לא התכוונתי לדקור אותה, אז תן לי סכין, היא סך הכל נכנסה לי בסכין. וואו, אם אני היא מחזיק, מתוך אם הסכין. מישהו אומר לי תביא סכין, אני נותן לו סכין ואז הוא קופץ לי לסכין, אני לא אשם. אתה כן. אתה אמור להביא את הסכין ככה. זה תופס גם, זה תופס רק זה- אצל פיראטים, זה- אנטון. זה הריגה ברשלנות. זה הריגה ברשלנות, יש סעיף בבית אחי. המשפט, השופט יגיד, זה לא רצח, הוא לא פיראט. זה לא, זה חוקי כבוד של פיראטים, זה לא תופס. הריגה ברשלנות. הריגה ברשלנות? כן. הריגה ברשלנות זה כמו כאילו שאתה דוחף מישהו מהגג לא, בטעות. לא, הריגה ברשלנות אתה זה... זוכר, אתה נגיד... ההריגה לכל דבר, אבל השופט לא מתרשם. כן. איזה סלופי זה היה. אני לא רואה, משהו. יש לי כאלה מישהו ביום. ב2 ששם ציאנית בתוך חתול, זרק חתול על בן אדם ואז שרף את שניהם. זה הריגה לא חשוב. ביי החתונה של הבן שלו. זה הריגה איכותית. זה היה 17 שנה בכלא. אני מכיר מישהו ששכר ג'ירפה בספארי בשביל לתת מה? לאחד האורחים נקסט לפ עד שהוא מת. באמת? אלק. לא! או שאני לא מכיר! אני כל כך שונא אותך עכשיו, אני לא מאמין! מה זה לא מכיר מישהו באמת. ששכר ג'ירפה? חתיכת טמבל? באמת? כן, בטח! היא אתה ג'ירפה עדיין שם, היא משרתת את המאסר שלה בספארי? אני שונא אותך! כל כך! אני אוהב את שחר כשהוא ככה. איך עלו עליו? הג'ירפה דיברה? הג'ירפות האחרות איך שמרו את זה, הכניסו אותה הם כעסו. לספארי? לא יש- בחרו אותי, איך אני... הם- איך היא כבר הכניסו אותה הייתה שם. לספארי? היא פשוט כעסה על אנשים כי הם הכניסו אותה לספארי. או, כאילו, אתם חושבים שתקלעו אותי, אני ארצח לכם בכל המבקרים נקסט לפ. ונדטה של ג'ירפה. נתת ג'ירפה. ככה ג'ירפות נלחמות בטבע. כן, פשוט נכנסים אחד זה בשני ממש בה עם מגוחך. זה. זה לא נראה מגניב. בגלל יש זה... שג'ירפה היא מוציאה הרבה לשון, הרוב שחור, זה פשוט רק הקצה ורוד כי זה מה שרואה שמש. בגלל זה אתם רואים נגיד בסרטים אריות וטיגריסים נלחמים ולא ג'ירפות יכולות בזמן, כי זה נראה דרפי לגמרי. ג'ירפות נלחמות על הגורלות של המשפחה שלהם. יש שני צווארים ונכנסים. הג'ירפות לא לראות ראיתי מרוצות. קומיקס גאוני, איזה ג'ירפה עומדת, מכיר שעומדים כמו טמבלים ושותים. כן, עכשיו הם מפסקים רגליים. ואיזה ציפור כזה, נוחת לידה, עושה כזה, וואו, אתה נראה כל כך טמבל, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? תראי, אולי פשוט תיכנס למים עד גובה הצוואר, ואז פשוט כאילו תשתה ישר, אז כזה, אתה רואה כזה ציור של הג'ירפה בפרצוף ממש חושב, אז מיליון ג'ירפות, והגם עד הצוואר כזה, בלשון בחוץ כזה. איזה רעיון גאוני, תום. וואו. שום חיה לא עושה את זה. שלח לי את הנתון הזה. שום חיה, נראה לך שאני אמצא את זה, באמת זה היה ב9 גיג לפני חודשים. התאהבתי מחדש ב9 אני גיג. עדיין שונא את 9 גיג, כי זה פשוט מרגיש לי כמו סטטוסים מצייצים עם תמונות. וואו. כן, כל אולי, כך טיפה. שונא סטטוסים מצייצים, באמת. כי אני, קודם כל, אם הם יפרסמו אותנו, זה יהיה היום הכי שמח בחיים שלי, כן, אני כן. לא אוהב את העמוד הזה. כי אנחנו זה אוהבים כל אתכם, כך שאוט הרבה- אאוט טו סטטוסים מפוצצים. זה כל כך הרבה שטויות פשוט. אוקיי, הפוסט האמיתי שראיתי זה לא מישהו חתך אותי בתור לסלט. אמא פרסמה את התמונה של היום הולדת של הבת שלה כשאף אחד לא הגיע, וואו. והיא רשמה, זה היה בגלל בריונות. וכולם בתגובות תומכים בה, כאילו, מה? למה נראה לכם שאכפת לי? למה אכפת לי מהילדה הזאתי שלה היה יום הולדת מחורבן? אני לא מכיר אותה, כנראה היא עשתה משהו כדי להרוויח את החרם הזה. כן, אני כנראה רק שמנה או משהו. כן, שמנה, מתי הספקת להשמין? תתאבדי.
העולם לא צריך עוד שמנים. אני סתם צוחק. אנשים, הוא לא צוחק, זין על קהל השמנים. לא, אל תתאבדו. אנחנו שמנים, כאילו. חצי מהפודקאסט הצד השמן אמר את זה, זה לא... מה, אתה שמן? אני לא כזה שמן. ביחס למאי ומיכאל, אתה די שמן. כאילו מיכאל גם מיכאל פודקאסט שמן. בולקי. לפני כמה זמן שחקנו במחשב, אני, מיכאל וחבר שלנו שנקרא יובל. מיכאל יושב שחקנו הוולף אמונגס, מיכאל אומר לעצמו, אני אפתור את זה, אני שוטר, אני השוטר הכי טוב בעולם. רגע. לא לספוילרים. ויובל דופק לו כזה, אתה לא שוטר, אתה ילד שמן מול מחשב. מיכאל מפסיק לשחק ל5 דקות. די, זה עומד מול המסך. אני לא שמע לזה עכשיו, הולך לשתות קולה. הורדת את הפרק 5? ולא אמרתי לך ולרועי. אני שונאת אותך. הוא לא כזה מעניין. שחקי בלי פרק 5. אז זה נגמר בפרק 4. זה נגמר בפרק 4. באמת? למה? למה? אמרו לי שפרק 5 מצוין. מי אמר לך את זה? שם, אני רוצה שם? למה? לא זוכרת איך קוראים. זה נגמר בפרק 4. לא, אתה לא מכיר אותו. אז מי שזה היה שאמר, מי שחושב פרק 5 טוב, אתה מוזמן להפסיק להקשיב עכשיו ולהתאבד. כן, ביחד עם השמנה מקודם. סייה, או... מישהו יתאבד כי הוא הקשיב לפודקאסט. מה דפוק, זה כמה כוח אל יש תעשו לנו? את זה. תתאבדו כולכם! 25 אנשים, התאבדו במונית. אתה רע בליג, תתאבד. אתה רע בליג, תתאבד. אתה שמן, תתאבד. אתה חושב שפרק 5 בוולף אמונגס טוב, תתאבד. לא, אכלנו אוכל אתיופי, אני ומיכאל. זה היה פסיכי, לא, אל תתאבד, תאכל אוכל עוד מה אוכל זה אוכל אתיופי. אתיופי? בדיוק, אנחנו לא יודעים. אכלנו אוכל אתיופי ואנחנו לא סגורים על זה. אין לנו שמץ. וזה טעים היה? עשינו מסעדה אתיופית אנחנו בתל לא אביב. יודעים, יום לא אחד. בטוח. מה? ופשוט אמרנו יאללה פאק איט, והלחם שלהם מוזר ואפור וצמיגי וחמוץ. וחמוץ ורטוב. והבשר של העוף שלהם יש טעם של בקר, לבקר יש טעם של עוף. וכל העוף מגיע עם ערימה של רוטב עליו ואז זה פולקה. אתה יכול להגיד חמוץ כמו כוס אנטון? לא. נשמע כמו כוס באמת פלופי ואפור וחמוץ. ג'יזוס אנטון. איזה התנסויות היו לך? מדברת גברת סקס זה סקס שפיך משין. ודמעות ודם. גאד, החצי הזה, אני מחלק עכשיו צפון דרומה, זה החלק שלא נהנה מסקס, ואני ושחר, אנחנו החלק המגניב, בסדר? ושזה ידענו עכשיו. לא, אני ואנטון החלק המגניב לגמרי. כן, בדיוק. אנחנו ממש חלק המגניב יותר. כי אני לא ידעתי איזה קול רדיופוני יש לאנטון. זה לא סוד לכם הכל המגניב. בפודקאסט אודיו, כן זה כן. לא זה לא. כן זה כן. אני ומה החלק המגניב, תקשיבו איזה כיף מגניב. וואו, זה היה כיף תקשיבו איזה כיף מגניב. או שיט. לא, אני... רגע, לא, אני רוצה לחזור על זה בבקשה. וואו, דוד. כן! כן! זה לגמרי. הכיף הראשון שלכם היה עקום רצח. הידיים של אנטון אדומות, אני חושב ששברתי את המרפק. וואו. רגע, סיפרת את הסיפור כבר שלך ושל יוני בכדורעף? שזה נהיה אמיתי לרצח. לא. לא, אז זה בדיוק הרגע אמרתי את הכי זה למאי. אמיתי כן. שלי. שחר וחבר תסתכל על שלנו זה. יוני שהוא חצי פסיכופת, משחקים כדורעף באותה קבוצה, עושים נקודה, יוני עושה כן! שחר עושה כן! שחר מסתכל בעיניים, נכון אתה רוצה לרצוח מישהו, אני יודעת מה ההרגשה, כן! כיף מטורף! וכולם מסתכלים עליהם כי זה נהיה, זה היה אמיתי מדי. אני אסתכל לחדשים ובית נראה כאילו אנחנו עומדים לרצוח מישהו כדי לדעת איך זה מרגיש. אני לא רוצה להיות בקבוצה של שחר ויוני יותר. כן רוצה. אוקיי, שאלה. אם היה לכם הזדמנות... כן, תעשה את זה בתחת. הזדמנות... אם היה לכם הזדמנות כן, להרוג הייתי מישהו... מוכר אותך לישמעאלים. מגניב. אם היה לכם הזדמנות... כן, רוצים לעשות בשבילי אותך. אני כזאת מצחיקה. אוקיי. הצד המגניב. אם היה לכם הזדמנות להרוג מישהו, בלי שום רגשות אשם, בלי שום סכנה לכלא, בלי שום דבר. לגמרי. הייתם עושים כן. את זה? אם הייתי תוקע בסכין אוויר, והאוויר פתאום היה הופך לבן אדם, ואז מפסיק להיות בן אדם. לא, אני גם הייתי עושה את זה. כן. וגם הייתי עושה את זה בדרך כלל ברוטלית שאני יכול לדבר. לא, אני לא רוצה. חונק מישהו פרונטלית, תוך כדי שאני מרסק לו את הראש שלו מדרך. אאוץ', זה לא הדבר הכי הצלחתי להרוג זה הדבר אנשים הכי בלסטובס ברוטלי לפעמים, שחשבת? כי הם הסתכלו עלינו ועשו כזה. להרוג אנשים בלסטובס אגב, אם לא שחקתם צחקו, זה קשה, כי הם כאילו, הם בוכים תוך כדי, והם מגרדים לך את הידיים, זה אמיתי מדי כזה. כאילו כן, ככה אם הייתי חונק מישהו, ככה הוא היה נראה, הוא היה צורח ומנסה להוריד את היד שלי, אבל לא הצלחתי לרצוח אנשים לפעמים, כי זה כזה, אני לא זה. זה עדיין כואב לי. הכיף? כן. הכיף טוב. זה היה כיף לא כואב כמו וטוב. הכיף פגס שלכם. כן, פג. כיף. כאלה סתומים. תראה
תראה את האודיו, הוא צנח קצת, הוא בשלילי. אתה ראית את האודיו של הכיף שלנו? די. זה התפוצץ, יצא מהמסך. אז התפוצץ, יצא. אין לנו מיקרופון, אנחנו עכשיו כולנו על מיקרופון אחד. למה יש קקי על כל הקירות? למה לא? יש כיפים על כל הקירות, כל הקירות מלאים בחמסות. למה יש קירות על כל הכיפים? למה יש כיפים על כל הקקי? הוא ניסה. אנטון מרים יד לקיפ, מבטא אחרי שנייה שחת את זה במיתיים, זורק לאנטון קיפ על הפנים. זהו, זה כל החמסות שלכם נשרפו עכשיו. הקיר חזק להיות עלו באש. שום קקי, שום חמסות. הקקי חזר. התחלתי, אם מישהו נותן לי, כאילו, אני רוצה לקבל מישהו כיף, והוא נותן לי, אני אתן כיף לעצמי, ואני ארגיש טוב עם זה. כאילו, פשוט כיף מעל הראש כזה, כאילו, אתם תראו, אתם תדמיינו. אתה לוזר. היי, תנו לי כיף. לא? וואט? זה פועל. הסיפור הכי לוזרי זה פועל, ששמעתי תעשו את זה. כל השבוע. בחיים לא הסתכלו עליי כאילו, כזה חסר. מה הוא עושה רגע? לא. כן, כן, שחושב שיש לך פיגור. כן, אל תגיד כן, לו. מרחמים עליי. וואו, כל פעם הזאת שהוא ביקר את רון בקפה גרג, איזה רון? ואני לא זוכרת, סיפרו לי שהיא אמרה שכזה יש לו בעיות, ואז כולם הסתכלו עליו כזה, לא, יש לנו חבר שלנו 10 שנים. אז כזה שלום, ומהר הורדתי את היד, ואז צעקתי שלום עם כאילו מרפק מכופף מעל הראש. שלום! היא מסתכלה על כולם, עזבו, יש לו בעיות, אני מכירה אותו, וכל הבית קפה התחיל לצחוק, שכולם כאילו מתים עליי, כי איזה שטויות הוא עושה. ואז מישהו שם לי שקל בכובע. ואז מישהו אחרי זה במכון כושר בא אליי. יודעים? אתה בסדר? בבית קפה קודם. תקשיב, יודעים? אתה צריך עזרה? התחלתי, כמעט בכיתי מצחוק, אף פעם לא אהבתי את רון יותר. תקשיבו, כשהיינו באילת, אז נכון כמו שבסרטים, אשכרה פתחנו מעגל באמצע הטיילת, ואנשים שמו לנו כסף. כאילו זה כל כך מגניב. כן. אני ורוי פעם עשינו את זה בתחנה המרכזית, כאילו תקועים בלי כסף. ואנחנו לא רוקדים כל כך טוב, כאילו אני ורוי רוקדים כאילו די ממוצע מינוס. די ממוצע מינוס. אבל היינו תקועים בתחנה המרכזית והיה חסר לנו כאילו 3 שקל כל אחד. אמרנו, יש לי רעיון מטורף. הרווחנו 53 שקל. הרווחתי 4, שזה שקל אחד יותר מה שאני צריך. וואו, תמיד רציתי לקבץ נדבות, אבל... תמיד רציתי לקבץ נדבות, איזה חלום של ילד עולם ראשון זה. וואו, תמיד רציתי להיות בצרה אמיתית. לא כאילו לשבת ברחוב עם כובע כזה. העולם מתקרב לסופו. לא, רציתי לעשות משהו שאני יודע לעשות, לרקוד סטפס ברחוב ולקבל כסף. אנטון רוקד ברחוב זה הוא ועוד גנג של ברק דנס כזה. כן. כשאני רוקד ברחוב זה אני והחבר השחור שלנו בכיתה ז'. שניהם די כשמיכאל שמנמנים. רוקד ברחוב זה סטפס. מיכאל, יתנו לך סטפס. כן. סמוד ג'אז. סמוד ג'אז and weed. שאלה, אתם מעזים לשמוע את זה אחרי ברור. שאתם בטח מקליטים שכן. את זה? ברור. כי אני אני- ממש לא רוצה לשמוע את כל אני מה ממש שאמרת גאה עכשיו. בזה. גם אני חייב לא, למען את זה. לשמוע את זה. כל הצפיות בזה זה בעריכה. אני ממש גאה בנו. בעריכה. כל הצפיות זה לא אנחנו. זה אנשים שאנחנו מכירים אבל. אז מגניב. לא יודעים. השבוע אני לא אהיה, השבוע אני בחופש. אז נצמיד גיא או משהו. כן, שבוע הבא אנחנו נעשה כאילו, אני גם לא יודע אם שלכם תהיו, אני רוצה לעשות אשכרה רוטטי קאסט כאילו. למה להכניס אתה לי מה שאני נשאר חושב, כל תקשיב, הזמן? מה שאני כי חושב... אני המנחה, זה הציוד שלי. לא, בעצם אני אדבר איתך על זה אחרי הפודקאסט. מסתורים. אוקיי. זהו, יש לנו משהו, הולך לנו שווה לסגור. כן, מישהו רוצה לסגור? קדימה, מה את סוגרת? מה הוא אנטון פתח את סוגרת? קדימה. פספסתי משהו? כן, את הכל, את הפודקאסט, הוא נגמר. מיכאל! לא!